ושלום לכולם, כאן אבי ומרק, והיום נשחק במיינקראפט בעולם הקודם. היום אנחנו ממשיכים אותו. יאללה, כנס. שלום אנשים. כן. טוב, איפה אתה? נחכה רק עוד קפזה ויהיה לנו 4. יש לי מיטות. טוב, איפה אתה? איפה אתה? הנה שם. אתה. אתה רוצה לבוא אליי? היי, לא. תביא לי חרב אחת. יש חץ? לא, תביא לי חרב אחת. הנה. אין לי אבל. יש לך רק חרב אחת. כן. ועוד מעט עומדת להשתבק. מה אתה היי, עושה? שמת פה צמר. שיט. שמתי 2? רגע, אני שמתי 2? איפה זה? אז איך לקחת לי? אז אני לקחת לי 2? אז לפני שנייה השגתי 4 באחד יש לי 2. אני יודע. יש לנו כבר מיטות, זה העולם שהיינו בו, לא? נו, כן? אז תגיד, למה השגתי סתם? אולי אחר כך נעשה לנו תמונת מה. הנה היא, אני מגיעה. עכשיו אני שם איזה בינתיים פה. היי עוד. אתה הלכת לחפש אי? כן? מהמם. אוקיי. פרה. אוכל. תביא הרבה אוכל. לא כזה. יש לי המון אוכל. מה זה משנה? העיקר שיהיה עוד. טוב, יש לי עוד בלוקים? לא. פאק. אולי אני אלך למה דווקא נפלת למצוא שם, אי. טוב, אני הלכתי למצוא אי ואני הולך לקרות שם. יופי, יבוא לנו שתי כן, אז יופי. הנה מצאתי. או שזה לא אי. כן, זה אי. תקווה שזה יהיה. פאק, נכנסתי למים בלי ששמתי לב. ואם אתה צריך אוכל אז תאכל הרבה, לא סתם. אני רואה אותך, אתה שם. אני הולך להרוג. זה פאק, למה אני לא הולך? הוא נחנק. שיחנק לי עמוק מצידי. זה כל כך חיים. טוב, והגעתי לאי. נדבר. טוב, אז מה אני אעשה פה? תמשיך. זה היום מצאת? כן, אבל זה אי גדול. אני הולך בחזרה. מתחיל להיות לילה. אז זה למה תמיד זה נתקע? סתם דפה שלך. תודה. תצא. איפה זה? איפה אני? זה שם, לא? למה אני לא רואה את האיים אחרים? טוב, אני פשוט אלך. מה זה? אני חייב איפשהו לישון. אבי, עכשיו סתם, אז זה תצליח. תסתכל. אני לא... אני באמצע ים. תעשה, נו. תמשיך את הסרטון. תודה.
יופי. יש לי זרעים. אני הלכתי לשתול אותם בגינה. אני נעלמתי. נאבדתי. אתה יודע לחזור. הנה, מה זה היה זה? זה האיש שלנו נראה לי. מה זה? אתה רואה יש פה שם? אדמה? לא, אני לא רואה כלום. אני לא רואה כלום. נראה לי שעשיתי סיבוב. אני הפכתי להיות בן טוב, אני עולה. מוזר, נכון. ווטה. טוב, אני עולה. טוב, נכנסתי למערה. הגינה שלנו. איפה הגינה? הקטנה הזאת ששמת בשתילים. שם למטה. עוד פעם זה. אני נאבדתי. נאבדת? כן, אני לא יודע איך לחזור. מקווה שאני אחזור. לקחתי את זה, זה גדול. תראה. לא, זה לא גדול. אל תקפוץ לשם. למה? כי אז תהרוס. אבל אני רוצה לקחת את זה. נו, אז תרד פה. פה. מה? טוב, אתה תמצא לבד. לבד. כאן. כן. לקפוץ על זה? לא. הנה, מפה. מפה אתה יכול. מהים כאילו? לא, כאן. ללכת על זה? כן. אתה בטוח? כן. פשוט אל תקפוץ וזהו. אני עוד שנה יגיע. תמנון. יש פריץ עליי. עוד תמנון. אתה יודע שהיו אצלנו היום בבית ספר 3 נחשים? מה זה הבית ספר הזה, תגיד לי? מתי בתוך בית ספר יש נחשים? בתוך, לא יודע. הנה! מצאתי אי גדול. סוף סוף. כן. הנה, יש פה עצים. כן, עד שאני אגיע לאי הזה אני מסיים את הסרטון אני מתכוונת שאני אגיע. איך אני אגיע לשם אז? אני אגיד ביי וזהו. יאללה. אני יודע איך להגיע לשם, אני אמשיך בזה, לא? לא בזה, בשני. אני עשיתי דרך שנייה. מאיפה אז? נו, אתה תמצא. אני אימון לזה מוזר. טוב, אוקיי, אז הגעתי לאי כן, אני מסיים את הסרטון. אז לייק, סאב, תגובה, ויאללה ביי. אבי, תגיד ביי. ביי ביי.